כל. הוא אמר דגה, הוא לא אמר אני לא יאכל דג, אלא אני לא יאכל דגה. האם אסור לו לאכול דגים קטנים, אבל דגים גדולים מותר? או שדגים גדולים אסור ודגים קטנים מותר, או שהכל אסור. מה זאת אומרת? אז אומר רבי שמעון בן אלעזר, שמה אסור? אסור לו בין דגים קטנים, בין דגים גדולים. או, אז מאיפה מביאה הגמרא ראיה? מזה שכתוב, והדגה אשר ביאור מתה. מה מת ביאור? דגים קטנים או דגים גדולים? כל הדגים מתו. לכן, שאומר דגה, היה צריך להיות כל הדגים, הוא מקבל על עצמו את כל הדגים. אחרי זה הגמרא אומרת שלשון בני אדם, שאומרים דגה, הם מתכוונים לדגים קטנים ולא לדגים גדולים. על כל פנים, מהגמרא הזאת משתמע שאדם ביאור גרם להריגת כל הדגים. כל הדגים שביאור מתו. יותר. כמה זמן היה דם ביאור? תשאל כל אדם ברחוב, כמה זמן, הנה כולכם כבר אומרים את התשובה, מה? שבעה ימים, שבעה ימים היה דם ביאור, שבעה ימים היאור נהפך לדם. אבל רבי יוסף בכור שור לא אומר ככה. אתה אומר יותר. אתה אומר שעוד חלק נשאר דם. רבי יוסף בכור שור אומר שמכת דם הייתה סך הכל שעה אחת. כעבור שעה כל הדם חזר להיות מים. מה זה גרם השעה הזאת? השעה הזאת זה גרם שכל הדגים שביאור מתו. ואז הם הבישו את המים. למצרים היה מים באושים. לעם ישראל היה מים נקיים. זה הנס. מים באושים מול מים נקיים. לא דם מול מים, אלא מים באושים מול מים נקיים. אומר רבי יוסף בכור שור, אתה חייב לומר את מה שאני אומר, כי אחרת איך החרטומים, מה הנס של החרטומים? מה אתה אומר, מה היה הנס של החרטומים? הם באו אחר כך למשה, גם אנחנו יכולים לעשות את אותו דבר. לקחו מים והפכו את זה לדם. מאיפה היה להם מים? אומר רבי יוסף בכור שור, על כוח צריך לומר, משה הפך את היאור לדם, כמה זמן? שעה אחת. השעה הזאת מה גרמה? להרוג את כל הדגים. אחר כך חזר להיות מים. לא, לא נכון לומר לא מדויק. תגיד אני לא מבין. לא מבין. לא אומרי על רבי יוסף בכור שור לא מדויק. אתה ברור שואלים אותה שאלה? אז תראה. רבי יוסף בכור שור אומר לא שהמצרי היה לו דם, למצרי היה מים באושים, שילב כסף נהיה מים נקיים. מה? אז שהחרטומים שילמו, אני שואל אותך שאלה, אתה אומר שהחרטומים הפכו את זה לדם? איך הם הפכו את זה לדם? מה הם עשו שהם הפכו את זה לדם? הרי כל מצרי שנגע במים נהפך לדם. אלא אומר הרבי יוסף בכור שור, כל המצרים שנגעו זה לא היה דם, זה היה מים באושים. עכשיו מי שהיה משלם, היה מקבל שהמים הבאושים האלה נהפכים להיות מים נקיים. ליהודים היה מים נקיים, למצרים היה מים באושים. מסכים? זה שיטת רבי יוסף בכור שור, יש שרצו לחלוק עליו, אבל דעת זקנים מבעלי התוספות מביא אותו ומסכים איתו. אז לפי רבי יוסף בכור שור, אנחנו רואים עיקר המכה של מכת דם הייתה למטרה אחת. מה הייתה המטרה? להרוג את הדגים. שכל הדגים שביאור מתו. והפסוק אומר, והדגה אשר ביאור מתה. אומר המדרש שבמכת דם הייתה מכה בתוך מכה. כך אומר המדרש לקח טוב. הוא אומר, בדור המבול, ירד מבול, ירד מים. הדגים מתו או לא מתו?
מה בבול? הדגים מתו או לא מתו? לא מתו. במצרים הדגים מתו. אומר המדרש, אתה רואה שבמצרים הייתה מכה בתוך מכה. למה? אצל נוח במבול הדגים לא מתו. אצל מצרים גם נאלשו במים וגם נאלשו שמה? שהדגים מתו. הבעיה היא שהמדרש לא מסביר לנו מה אשמים הדגים. למה הרגו את כל הדגים אשר ביאור? אני יודע שאצל נוח הדגים לא מתו. למה הדגים לא מתו? כי הם לא חטאו. הם לא חטאו, אז הם לא צריכים למות. אז מה במצרים עשו הדגים שאתה אומר שמגיע להם להיענש ולמות? או, אז יש ספר שנקרא עדות ביוסף, והוא מביא בשם הילקוט שמעוני, שזרקו את התינוקים ליאור, באו הדגים ואכלו אותם. אז מגיע להם עונש על מה שאכלו את תינוקות עם ישראל. ככה אומר העדות ביוסף. הבעיה היא שאנחנו כבר בגן לא למדנו ככה. מה למדנו בגן? קצת תזכרו מה למדנו אצל שושנה הגננת. שמה קרה לכל אלה שזרקו ליאור? בא היאור ופלט אותם למדבר. ושם הקדוש ברוך הוא עשה להם נס. סלע אחד נתן להם דבש. סלע אחד נתן להם שמן. ויניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. ובאו המצרים, רואים את מה שזרקנו ליאור נמצאים שם במדבר. רצו להרוג אותם, נעשה נס, והאדמה פתחה את פיה, בלעו, כל תינוקי עם ישראל נבלעו באדמה. הלכו והביאו שברים ממחרשות, והחלו לחרוש על גבם של עם ישראל. על גבי חרשו חורשים, העריכו למעניתם. אחרי שהמצרים היו בטוחים, זהו זה, גמרנו איתם, האדמה פלטה אותם החוצה, גדלו עד גיל 5-6, הקדוש ברוך הוא גידל אותם עד גיל 5-6, בגיל 5-6 חזרו לאבא ואמא, וכל אחד זכר בדיוק את הוריו, איפה אבא ואמא שלו גרים, מי אבא ואמא שלו, חזרו חזרה. אז איך אתה אומר לי שהדגים נענשו? למה? כי הם אכלו את תינוקי עם ישראל, הם לא אכלו. הרי כל... למה לא? אם זה דג גדול, למה לא? כן, למה לא? יש קרישים גם כשטורפים אנשים, מה, חסר? זה לא דגנוי עכשיו שאתה מכיר באקווריום, זה דגים דגים. אז העדות ביוסף רוצה לומר שהעונש היה על זה שאכלו את תינוקי עם ישראל. אבל אנחנו לא יכולים לקבל את התירוץ הזה. צריך לחפש תירוץ אחר. מה הקשר לדגים? את היאור הענישו, כמו במבול היה מים רותחים, הדגים מתו או לא מתו? לא מתו, אפילו שהיו מים רותחים. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות נס, שיהיה דם מצד אחד, ודגים יחיו מצד שני. למה צריך להמית את הדגים? והפסוק מדגיש, והדגה אשר ביאור מתה. התפקיד של מכה הדם היה להרוג את כל הדגים. אז יש מדרש חפץ. המדרש חפץ אומר, למה הרגו את הדגים? שלא יבואו המצרים ויגידו שמזל דגים עיקה את הים. יש פה מלחמה של מלאך של ים נגד מלאך של הדגים, והמלאך של דגים ניצח את מלאך של ים. הם האמינו במזלות. אז שלא יבואו ויגידו זה לא קשור לבורא עולם, זה קשור למזלות, זה קשור למלאכים. יש מלאך לדגים, יש מלאך לים, הם נלחמו זה בזה. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? עיקה גם את הים, גם את הדגים, תדעו שהכל ממני. ככה המדרש חפץ אומר. אני רוצה לומר משהו בדרך הדרוש קצת יותר עמוק מזה. רבנו בחיי אומר, הסיבה שעם ישראל נענשו בשעבוד מצרים, כי אבותיהם היו צרי עין במצוות צדקה. אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה עם ישראל השתעבדו במצרים? הם היו צרי עין, לא נתנו צדקה לעניים. אבותיהם לא נתנו צדקה לעניים.
הוא אומר, כן, אבותיו של עם ישראל. הוא לא מציין מי מהאבות, אבל הוא אומר, אבותיו של עם ישראל לא נתנו צדקה, ומהסיבה הזו נהנשו בשעבוד מצרים. הוא אומר, ותבדוק, צרי, צרי צדיק ריש יוד. כמה אתה בגימטריה? 300. עין, עין יוד נון סופית, עוד 130 ביחד, 430. כמה נגזר עליהם להיות במצרים? 430 שנה. לתקן את צרי עין. מה עכשיו הקשר לדגים? הגמרא בשבת, דף קוף דלת אומרת, אתו דרדקי לבי מדרשה. באו ילדים לבית המדרש ואמרו, מי הם הילדים האלה? אומרים התוספות, רבי אליעזר ורבי יהושע. הם היו ילדים ובאו לבית המדרש ואמרו דברים שלא שמעתן אוזן ממות יהושע בן נון. מה הם אמרו? א' ב' א' בינה, ג' ד' גמול דלים. אז מה זה ג' ד' גמול דלים? ג' ד' גמול דלים. שהתפקיד של העשיר, למי שיש כסף, מה לעשות? לגמול את הדלים. מה זה דג? דג זה בדיוק הפוך, זה דלת ג', זה הדל גומל את העשיר. עולם הפוך ראיתי, במקום שהעשיר יתמוך בעני, העני תומך בעשיר, זה הדג. דל גומל, דלת ג'. ואיפה רואים את זה אצל הדגים? כתוב, יש ספר שנקרא משמרת כהונה, והוא כותב שחוקרי הטבע פתחו את בטנו של הדג, ראו מלא מלא דגים קטנים. רק הדגים לא עם הראש לכיוון הראש והזנב לכיוון הזנב, אלא להפך, הראש לכיוון הזנב, שהדג הקטן נכנס ישר לפיו של הדג הגדול, הדג הגדול אוכל את הדג הקטן. אז הדגים, מה? כן. הם אוכלים מה? הוא לעולם לא מפסיק לאכול הדג, נו. אז הם כל הזמן אוכלים? טוב, מעניין לבדוק את זה. זאת אומרת שהדגים באקווריום אוכלים יותר מהדגים שבים. זה מה שהוא אומר, מעניין. אז הדג זה דלת גימל. דל גומל את העשיר. במקום שהדג הגדול יפרנס את הדג הקטן, יאכיל אותו, ישקע אותו, יגדל אותו, מה קורה אצל הדגים? הדג הקטן מגדל את הדג הגדול. הדג הגדול בולע את הדג הקטן, וידי זה הוא גודל. אז דג זה סמל האכזריות. עם ישראל, לפני שירדו למצרים, היה להם חיסרון. מה היה החיסרון, אומר רבנו בחיי? שלא נתנו צדקה. לא היה גומל דלים. רבנו בחיי, יש לך ראשון, אתה אומר ראשון, מה המקור שלו? רבנו בחיי אומר את זה. אני לא שואל על ראשונים מאיפה הם לקחו. אם רבנו בחיי אומר, רבנו בחיי אומר. התקשר אליי בן אדם שבוע שעבר, הלל הזקן, מה היה עובד? כן, חצי טראפיק לזה, חצי טראפיק לזה. מה היה הלל הזקן עוסק? יפה, חוטב עצים. ישר אמרתי לו, חוטב עצים. הוא אומר לי, איפה זה כתוב שהוא היה חוטב עצים? ישר אמרתי לו, יום על עמדי עמוד ב'. הוא אומר לי, תפתח, תראה אם יש את זה שם. אמרתי לו, מה, לא, אני פשוט בא אותו עכשיו. הוא אומר לי, תפתח, אין גמרא כזאת. מאיפה הבאת שהלל חוטב עצים? כולנו גדלנו שהלל היה חוטב עצים. בגמרא לא כתוב שהיה חוטב עצים. אמרתי לו, טוב, אני אבוא הביתה. ברוך השם, יש היום אוצר החוכמה, אני אחפש באוצר החוכמה. הגעתי הביתה, אני עושה באוצר החוכמה הלל חוטב עצים. עשרות ספרים מביאים את זה. וכולם מציינים יומה למדי עמוד ב'.
ואף אחד לא מביא, לא רואה שבגמרא הזאת זה לא כתוב. עד שמצאתי את זה ברמב״ם, בפירוש המשניות למסכת אבות, פרק ד' משנאי. שם הוא אומר שהילל היה חוטב עצים, והמעריץ חיות כותב, זה לא בגמרא ביומה למדי עמוד ב'. המעריץ חיות שם על הפירוש, על הרמב״ם, פירוש המשניות. אבל על הרמב״ם לא שואלים מה המקור. הרמב״ם הוא מקור, הוא ראשון. רבנו בחיי הוא מקור. אומר רבנו בחיי, החיסרון של עם ישראל היה שהיו צרי עין. לא נתנו צדקה. ירדו למצרים 430 שנה לתקן את זה. אז הם באים לתקן את מה? את המהות של הדגים. מה זה דג? ההפך מגומל דלים. אז הם היו צריכים לעשות את מצרים מצודה שאין בה דגים, מצולה שאין בה דגים, שלא יהיה יותר דגים. למה שלא יהיה דגים? עד שאתה לא תתקן את מידת האכזריות של הדג, אתה לא יכול לצאת ממצרים. עם ישראל היו צריכים לתקן את הבחינה של מה? של הדגים. לפי זה נבין, כותב המדרש תנחומה, פרשת ויקרא סימן ח', קורבנות מביאים מהבהמה, מהצאן, מהבקר, עולת העוף, סולת, אבל מדגים לא מביאים קורבנות. שואל המדרש תנחומה, למה אין קורבן מהדגים? בליל שבת אנחנו אוכלים דגים, מאכל משובח. למה אין קורבן מהדגים? למה לא מקריבים קורבן מהדגים? מה? למה התורה לא צוותה? מה הטעם? אז הפרדס יוסף אומר הסבר פשוט. יש מדרש ויקרא רבה פרשה חבזיין, הקדוש ברוך הוא אמר, 10 מיני בהמה יש לך, נכון? 3 סמוכים אליך הביתה, שקשה לצוד אותם. אייל, צבי, יחמור, איות, כן, כל הבהמות שקשה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מבקש ממך להתאמץ, ללכת לצוד בשביל להביא קורבנות. תביא ממה שיש לך בבית קרוב. אומר הפרדס יוסף, דגים צריך לצוד אותם. הם נמצאים בנהרות, קשה להשיג את הדגים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך ממך קורבנות של דגים. לא רצה להטריח אותנו, כך אומר הפרדס יוסף. אבל המדרש תנחומה אומר, מה הסיבה שלא מביאים קורבן מהדגים? אומר המדרש תנחומה, שאין להם בשר. הם לא יכולים לחפר על בשר ובדם כי אין להם בשר. ומה? ואינם מביאים ילדים כבשר ודם. הבהמה היא ממליטה. הבן אדם, האישה, יולדת. הבהמה ממליטה עגל. אבל הדגים, אומר המדרש, הם מטילים ביצים. אז הם לא דומים לבשר ודם. מה? משריצים, אבל מה משריצים? לא, הוא לא מדבר על הקטנים האלה. הוא אומר, משריצים ביצים. הביצים האלה זה לא כמו בני אדם, כי בני אדם, הבן אדם יולד ילד. הבהמה ממליטה עגל, אבל הדגים ביצים. אז לא מביאים כאן קורבן, כי הם לא דואים לבשר ודם. מה? או, שואל הסוכה דוד, רגע, אבל עופות, מה? בני יונה, העופות הם גם מטילים ביצים, הם לא מטילים ילדים, אז איך הם דומים? אבל אתה אומר שני טעמים, אתה אומר גם שלדגים אין בשר וגם שהם מטילים ביצים. העוף, אוקיי, יש לו בשר, אבל הוא מטיל ביצים. מה עזרת? אומר הסוכה דוד, אבל יש הבדל ענק בין עוף לבין דג. הוא אומר, הדג משריץ ביצים, הוא שוכח מהם. אין לו קשר איתם יותר. שם ביצים והולך. העוף, התרנגולת דוגרת, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, איך היונה מטפלת בביצים. העוף, גם לאחר שהוא מטיל את הביצים, יש לו קשר עם הביצים, יש לו קשר עם הילדים שלו. דגים, אין להם קשר עם הילדים שלהם. מה אתם רואים? הדגים זה סמל האכזריות. עם ישראל היו צריכים לתקן את הנושא של הצדקה, על זה שאלימו עיני מן הצדקה, לתקן את הבחינה של הדגים. לכן ביאור דבר ראשון, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הורג את כל הדגים. להגיד לעם ישראל, תיקנתם את הדגים, תיקנתם את הבחינה הזאת
של ההפך מגומל דלים. אז אתה עובד בגינה, ילדה? מה? לא, שאלה טובה. אבל יש לשאול, לפי מה שאמרנו, יש, למה באמת הדגים כל כך אכזרים? יש גמרא במסכת שבת דף קוף ח', הגמרא שם שואלת, מה הדין, האם מותר לכתוב תפילין על קלף שרובד מאור של דג? האם ניתן לכתוב תפילין, אני אקח דג טהור, ייקח את האור הרך הזה, יעבד אותו, ויכתוב על זה תפילין. אפשר או לא? אומרת הגמרא, בינתיים אי אפשר. עד מתי? עד שיבוא אליהו הנביא ויגיד לנו, איזה זוהמה יש בדגים? איזה זוהמה? מסריחים? מה הזוהמה שיש בדגים? אוכלים אחד את השני. למה הם אוכלים אחד את השני? אומר ארן, רבנו ניסים אומר, הרי שהנחש בא על חווה, הטיל בה זועמה, ולא רק בה, אלא בכל הבהמות, החיות, העופות, כולם, הוא הטיל בהן זועמה. אומר את הגמרא במסכת שבת דף קוף ממבאב, אבל במתן תורה מה קרה? הקדוש ברוך הוא ניקה, נסתלקה זועמה מהבהמות, מהחיות, מהעופות. אבל הדגים לא היו במתן תורה, אומר רבנו ניסים. ולכן נשארה מהם זוהמת הנחש. אז שאלנו למה הדגים כל כך אכזרים? כי נשאר להם הזוהמה של הנחש מאדם הראשון. מה זה הזוהמה של הנחש? שימו לב, כל הבעלי חיים הם בקבוצות. כן, יש לך קבוצה של זאבים, של כלבים, כולם בקבוצות. הנחש הוא בודד, הוא לבד, הוא כל הזמן לבד. למה? כי הנחש זה הקליפה של האגואיזם. רק אני ועצמי. הדגים נשאר בהם מאותה קליפה, מאותה זוהמה. לכן הם אכזרים. לכן הדג הגדול בולע את הדג הקטן. לכן דג זה ההפך מגומל דלים. ולכן יש בו את האכזריות. שעם ישראל תקנו את זה, כל הדגים מתו. מה אתה שואל? הדגים אין ברירה, בפנים הים היו יוצא בחוץ, יקרה משהו עייר, זה בפנים אוכל אליך שני. בסדר, נכון. קודם כל יש לך את השריפס שאוכל את ה... הם אוכלים למטה שם את ה... את העשבים. לא, אבל יש עשבים למטה, למה הוא לא אוכל את העשבים למטה? יש לך כל מיני עצות, כל מיני... לא, צריכים לאכול את ה... והגדול אוכל את הקטן. כן. מה? לא, אין להם את ה... הם לא טורפים. מה? כותב רבי שלמה ורזנה עליו השלום, לאכול דגים בליל שבת סגולה לשלום בית. למה? כי פה זה הפוך על הפוך. אנחנו לוקחים את הדג האכזרי, זה שבולע את החבר שלו, ואוכלים אותו. אומרים לבן אדם, תראה מה קורה למי שבולע אחד את השני. מה עושים? מתגנים אותו ואוכלים אותו. אתה תהיה בשלום, לא יאכלו אותך ולא יתגנו אותך. בסדר? התחמקתי מהשאלה שלך? ברוך השם. אז רק לפי מה שאמרנו, שהדגים סמל האכזריות, אז יש לשאול, הילקוט ראובני, פרשת בעלותך. האור החיים הקדוש, פרשת בראשית, פרק א', פסוק חבב. שניהם כותבים שהדגים זה גלגול של צדיקים. הצדיקים מתגלגלים בדגים. היה סיפור במונסי, לפני 4-5 שנים. באמצע פתאום, בחנות דגים, הדג החל לדבר. הוא אמר להם, אני גלגול של פלוני אלמוני. יש בווינה קבר שיש בו ציור של דג. לפני 100 שנה, מה? לא יודע, בשפה, יידיש, בסדר. אז יש בווינה קבר שלפני 100 שנה ציור של דג. למה? היה דג שדיבר ואמר שהוא פלוני אלמוני או הגלגול, ואז שאלו את הרב מה לעשות, הוא אמר לקבור אותו.
לקבור, ועשו מצבה של דג. אז הצדיקים מתגלגלים בדגים. מה? היה זה צדיק. כן. צדיק, כן. אז מה? אז לכאורה, לפי מה שהם, אז אומרים, הסיבה שהם מתגלגלים בדגים, כי אין שחיטה. לא צריך לשחוט אותם. אז אין להם את צער השחיטה. לא רוצים שהצדיק יצטער בצער השחיטה. אבל לפי מה שאמרנו, איך יכול להיות שצדיק יתגלגל בגלגול של דג? הרי דג זה סמל האכזריות. מה? אז ברוך הוא מדגלק עם הצדיקים כחוט השערה. אומר לנו הארי הקדוש, רב ששת, בבא בן בוטה, קודש קודשים, צריך לחזור בגלגול? כן, גם הוא צריך לחזור בגלגול. וראינו עשרות צדיקים, שאתה רואה את כל שאר הגלגולים, כל הצדיקים שחזרו בגלגול, אתה רואה שגם צדיקים חוזרים בגלגול, שהקדוש ברוך הוא מדגדק עם הצדיקים כחוט השערה. אז ודיברנו על זה, לפני 6 שנים עשינו פה שיעור על תחיית המתים, אז מי יקום בתחיית המתים? בבא בבוטה או רב ששת? אז מי שתיקן את רוב התיקון שלו, איתו יקום בתחיית המתים. ככה שיטת הארי. ולכן רק בבא בן בוטה יקום לתחיית המתים, רב ששת לא יקום בתחיית המתים. לכן הוא אמר חדאי נפשי, חדאי נפשי, שהוא תיקן את הגלגול שלו. זה היה בעצם הזה. זה שיעור בפני עצמו. בכל אופן, אז למה הצדיקים מתגלגלים בדגים? אז יש צדיקים, הם צדיקים גדולים, אבל עיניהם צרה אצל אחרים. הוא תלמיד חכם, הוא צדיק, מתפלל כראוי, אבל באים אומרים לו, פלוני אלמוני חיבר ספר. הוא מפרגן לו או לא מפרגן לו? לא. אינו צרה. הוא צדיק, הוא ירא שמיים, הוא מתפלל, הוא בעל מידות, הכל. אבל אינו צרה בחברו, כמו תלמידי רבי עקיבא. צדיקים כאלה, מה קורה? צריכים לחזור בגלגול של מה? של דג. אז הדגים האלה שבמצרים תיקנו אותם, הם גם מצד שני עולם הדממה. כן, היה הדולפינריום בתל אביב, אז קראו לזה עולם הדממה. למה? הדגים לא יכולים לדבר. זאת אומרת, הדגים הם מצד אחד סמל האכזריות שאחד בולע את השני. אבל מצד שני הם גם לא יכולים לדבר. להגיד לך מה התיקון שמישהו כמו דג שבולע אחד את השני, זה מה? זה לשתוק. אל דבר. למה אפשר לבלוע, גם במילים אפשר לבלוע אחד את השני. צריך ללמוד מה? לשתוק, להבליג. הגמרא במסכת שבת דף קוף ח' מספרת שרב, האמורא הקדוש רב, רב תנא ופליג, נסע בספינה. הגיע לכיוון בבל. היה נהר מלכה. הוא נוסע בנהר הזה, ועל חוף הים יושבים שמואל וקרנה. שהם היו זוג, דייני הגולה קוראים להם, זוג. והם רואים שיש ככה גלי ים מסתירים את הספינה. אומר שמואל לקרנה, לא סתם ככה גלים ככה גודלים, מסתירים את הספינה. כנראה יושב שם תלמיד חכם, שהוא בצער, אז המים מסתירים אותו. לך, תרחרח, תבדוק מי זה התלמיד חכם הזה. הלך קרנה, הגיע לרב, והתחיל לשאול אותו שאלות. למה האדם הוא אדום? כל מיני שאלות שאל אותו. רב לא הרגיש טוב, היה לו חולי מעיים, וזה בא עם השאלות שלו. אמר לו, תגיד לי איך קוראים לך? אמר לו, קרנה. אמר, יהיה רצון שיצמח לך קרן בין עיניך. טוב, אחרי זה הגיעו לשמואל. שמואל היה רופא, כן? הרי הוא ריפא את מי? את רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, בא במציע דף פי ד'. שמואל היה רופא. אז הוא בא לרב, והוא ראה שהתרופה של רב היא שהוא יאכל מאכל שעורים שגורם לשלשל, אבל שיתאפק ולא ילך לשירותים. מה עשה שמואל? אמר לכל החבר'ה שם, רב ישאל אתכם איפה השירותים? תגידו לו, לא יודעים. אל תראו לו איפה השירותים. רב אכל, היה צריך לשירותים, והוא שואל אותם, תגידו איפה השירותים, איפה השירותים? כולם מצביעים לו על שמואל. הוא כעס על שמואל, אתה רואה איך אני בצער? קילל אותו שימותו בניו. אומרת הגמרא לשמואל לא היו בנים, אלא רק בנות. ואומרת הגמרא בבא קמא דף פ עמוד ב, שאחרי זה רב הבין ששמואל התכוון לטובתו, אבל כבר היה מאוחר מדי.
הוא כבר קילל את שמואל, ושמואל עד סוף ימיו לא היה לו בן, ולכן רב היה מכבד מאוד מאוד את שמואל. אז חשבתי לומר, כמובן, שאם שגיתי איתי תלין משוגתי, אני אומר חידוש גדול, אבל אם זה נכון, נכון, אם לא, אז בשמיים ימחלו לי. יש גמרא במסכת גיטין דף למדו, וגם בגיטין פיבה עמוד ב', וגם בבבת רקוף נונה לפ עמוד ב'. שם הגמרא אומרת שרב היה חותם, מה הייתה החתימה של רב? איזה צורה? של דג. למה הוא היה חותם דג? רב אומר, אני צריך ללמוד מהדגים. מה הדגים עושים? שותקים. אני אם הייתי שותק ולא הייתי מקלל את שמואל, שמואל לא היה נאנס. מסכן, מתו לו בניו, לא עוול בכפו. מאז הוא אימץ לעצמו את החתימה של דג, להתנהג כמו הדגים, שמה? לשתוק, להבליג. אז מצד אחד הדג הוא הסמל של מה? של הבולע אחד את השני. אבל מצד שני יש בו גם את התיקון של מה? לשתוק ולהבליג. ולכן, תשימו לב, בגמרא יש שתיק רב. אין את זה על אף המורה אותן האחר. יש אישתיק. הוא שאל אותו שאלה, הוא לא ידע לענות, אז אישתיק. כן, למדנו עכשיו דף יומי. אתמול, מסרת ברכות דף ט"ז עמוד ב', שאלו את רב השאלה, רב לא ידע לענות, אישתיק שאל, שתק. ואז הוא שאל אותו, אתה אולי יודע תשובה. אז יש אישתיק, שהוא לא יודע לענות, הוא שותק. אבל שתיק רב, מה זה שתיק רב? אז הכנפי יונה כותב שרב נפטר באיזה גיל? בין כמה היה רב שהוא נפטר? בין 400. רב זה בית ריש, פעמיים ריש. מגיל 400 הוא נפטר. והוא רבי הבא של הזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי היה רבי הבא שהיה כותב את הזוהר הקדוש. זה רב בגמרא, והוא חי 400 שנה. אז אומר הכנפי יונה, לפעמים הוא היה אומר הלכות, שזה היה על פי הסוד. שהיו שואלים אותו, אז שתיק רב, למה הוא היה שותק? כי זה על פי הסוד, אני לא יכול להגיד לכם. זה תורתו של רבי שמעון בר יוחאי, אני לא יכול להגיד לכם. ככה הכנפי יונה אומר. אבל אני רושב לומר רעיון אחר. רב רצה לתקן את מה שאז הוא דיבר בצורה מיותרת. הוא קילל את שמואל הלא עוול בכפו. אז מה רב עשה? הוא אמר, לפעמים צריך לדבר, ומה אני אעשה? אני אשתוק. אומר הרב הקדוש רבי ישראל מרוג'ין, אתה נמצא בסעודת שבת, ויש לך איזה משהו עסיסי להגיד, שככה כולם ייהנו מזה, ואתה שותק, מבליג, לא אומר, זה נחשב בשמיים כאילו עשית תענית הרעבד. מכפר לך על כל אבונותיך. מתי ידע לשתוק? מתי לא? מה? אחרי שהוא התחנך, שמואל אמר לו, אמר לו שמואל, מה אתה רוצה? מה קיללת? אני התכוונתי לטובתך. לא, אחרי שרב קילל את שמואל הלא עוול בכפו, אז מה הוא הבין? טעיתי. ומאז הוא קיבל על עצמו לשתוק. לכן אצל רב רואים, שתיק רב, שתיק רב. למה הוא שתק? כי לא כל פעם צריך לדבר, לפעמים גם צריך לשתוק. כן? אז זה הנקודה שרב בא לתקן. אז לפעמים אתה יושב בשולחן שבת, יש לך איזה משהו עסיסי לומר, איזה רכילות, מה אתה עושה? אתה שותק, אף אחד לא יודע מזה. זה כפרת אבונות נטו, מתכפר לך שם בשמיים. המדרש אומר, מה שאתם הזכרתם קודם, המדרש מות רבה, פרשת תות יוד אומר, שממכת דם העשירו עם ישראל. למה? כי כל מצרי שהיה צריך לשתות, היה צריך מה? לשלם. והרוקח כותב יותר מזה. מה קורה אם יהודי נתן מתנה למצרי? הוא בא, אומר לו, תשמע, קח מתנה. מים. זה היה נהפך לדם או לא? הוא לא שילם, הוא נתן לו מתנה. נהפך לדם או לא? אומר הרוקח, גם זה היה נהפך לדם. רק אם אתה משלם, מותר. אז נשאלים המפרשים, הגמרא בתענית דף כ"א אומרת, רבי אלעזר השברת. רבי אלעזר השברת היה בעל צדקה גדול, אבל פעם אחת ירד מנכסיו. לא היה לו מה לתת צדקה. בא אליו ביתו לבית המדרש, אומרת לו, אבא, המחסן תבואה התמלא כולו בתבואה.
אז הוא נדר נדר, מה הוא אמר? נדר נדר, את לא תהני מזה, אלא כמו כל עני יאיר. אומר שם רש"י שאסור ליהנות ממעשה ניסים. שואלים כל המפרשים, איך עם ישראל נהנו ממעשה ניסים? הרי הדם הזה, זה עכשיו דם. לפי שיטתכם, שהדם היה שבעה ימים. המצרים משלם, נעשה הנס הזה, נהפך להיות מים. הכסף הזה נהנית ממה? ממעשה ניסים. אסור ליהנות ממעשה ניסים. מה? זה פרטי, זה כללי. מה ההבדל? כל עם ישראל, נו, אז נס שנעשה לכל כלל ישראל. הנס נעשה אצל הגוי, לא אצל היהודי. למה אצל הגוי? זה היהודי. אבל הוא שילם לך על הנס. מה שאתה אומר, אני אומר. איך אמרנו כבר? שלמדת אצלי 5 שנים, נכון? אז קודם כל, לפי רבי יוסף בכור שור... אם קנה הרב, שעבדו עם ישראל, קיבלו מזכורת, זה אתה לא אומר. יחזור, יחזור בגדול, אל תדאג. אתה דואג לכאב מים, שקצו שנה מוות. אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע, בקרוב ממש. כל כך ירד מים, ברור השם גשם כל כך, והשבת שהולכים... אלו שהולכים על יהודים ואלו שהולכים בשבת לנסוע לים, הקדוש ברוך הוא הביא את הים לבית שלהם. יפה. אז איך מותר היה ליהנות ממעשה ניסים? אז קודם כל, לפי רבי יוסף בכור שור, הקושייה לא מתחילה. כי רבי יוסף בכור שור מה אמר? שזה לא היה דם, זה מה היה? מים, שעה אחת היה דם, והשאר היה מים ברושים. אז מים ברושים שנהפכו למים נקיים, זה לא כזה נס גדול. אז זה אפשר ליהנות מהנס הזה. אבל אני חשבתי על תירוץ אחר, מה שכבודו אמר. בחנוכה אמרנו את רבי יוסף שאול נתן זון, עליו השלום, יש לו ספר שנקרא דברי שאול. ושם הוא שואל, הרמ"א, בסימן קפ"ז סעיף ד' כותב, שמי ששכח בחנוכה ובפורים להגיד על הניסים בברכת המזון ונזכר ברחמן, הוא אומר, הרחמן הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות כמו שעשו לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, בימי מרדכי או בימי... שואל רבי יוסף שאול נתנזון, איך אתה מבקש על ניסים, הרחמן הוא יעשה לנו ניסים, הרי אסור להתפלל לנס, כן? רבה שביקש על נס בחודש תמוז, תענית דף כ"ד כי אם עד שהוא ניזוק, בלילה אבא שלו בא אליו בחלום, אמר לו, מהר מהר תעבור מיטה. בבוקר הוא קם, רואה סכינים במיטה. אסור להתפלל על נס. אז איך בחנוכה או בפורים אתה מתפלל על נס? אומר רבי יוסף שאול נתנזון, כל השנה אסור להתפלל על נס. בחנוכה ובפורים, זה ימי המסוגלים לניסים, מותר להתפלל על נס. לפי זה, כל השנה, למה אסור ליהנות מנס? למה שהיה נס אסור ליהנות מנס? אומרת הגמרא בתענית דף כ עמוד ב', מנקין לו מזכויותיו, אז אסור לך ליהנות מהנס. מתי מנקין לו מזכויותיו? שפעם בקורא נס מנקין לו מזכויותיו. אבל במצרים, שנה שלמה, זה היה שנה של ניסים. חודש אחד דם, חודש שני צפרדע, חודש שלישי קינים, חודש רביעי ערוב. זה כל שנה כולה של ניסים. אז כאן זה השגרה, זה הנס. אז לא מנקין לו מזכויותיו, ומותר ליהנות ממעשה ניסים. זה מה שהתכוונת, נכון? השמן שיש חור, לא תעני עליו. איך, איך? כן, זה בגלל ציווי נביא, נכון. יש לי. מה אומר אילן? כן, זה המהרש"א. המהרש"א בקידוש דף כ"ט אומר שתפילה שהתפללת עליה, גם אם התפללת על נס, זה נהפך להיות טבע. שם עם המזיק ששבע פעמים הוריד את הראש והרג. שואל המהרש"א איך הוא יתפלל להינצל מאותו מזיק. אז אומר המהרש"א יסוד, שאתה מתפלל על משהו, על נס, אז התפילה הופכת אותו לטבע. היה בארצות הברית רבי ישראל שפירא, אדמו"ר מבלוג'וב, הוא ניצל מהשואה והוא הגיע לארצות הברית
נתנו לו לדבר בבית הכנסת, אז הוא סיפר על כל מאורעות השואה, מה שעם ישראל עבר בשואה. שהוא סיים את הדרשה, היה שם בבית הכנסת הרב יעקב רוזנאיין זצ"ל, שהוא היה יושב ראש אגודת ישראל העולמי. אז הוא בא אליו, הוציא 100 דולר ונתן לו, לרב ישראל שפירא. אומר לו, על מה זה הכסף הזה? הוא אמר לו, המנהג שרב דורש, נותנים לו מעטפה. מסרת דרשה, סיפרת לנו על מאורעות השואה, מה שקרה לעם ישראל בשואה, אז הנה תשלום על הדרשה. ניו יורק סיטי, לא בטהרן סיטי ולא באיספהאן סיטי. אז מה? כן. זה לא יש מאין, אז זה לא נס. אבל הרד"ק כותב, הרד"ק כותב שנגמרו הכלים, אז הבן שלה אומר לה נגמרו הכלים, אז היא אמרה לו תביא כלים שבורים. הוא הביא כלים שבורים, נעשה נס והכלים שבורים נהיו שלמים, והמשיכה לשים שמן. נס ודאי היה שם. נו, אז זה לא... טוב. אז רבי ישראל שפירא, כן הרב. אשת עובדיה. שמעון הצדיק. שמעון הצדיק. למה לא היה על אף אחד בקבוקים חותמת רק על זה? זה אמר זה נס, כנראה צריך להיות על זה נס. יהיה על זה נס, ואז זה היה את כל החנוכה. טוב, את הסיפור נשאיר בעזרת השם לשבוע הבא. חנוכה. חנוכה בעזרת השם. וזכות מכת דם תשפיע על אויבי ישראל דם ועל עם ישראל דמים, תרתי משמע, הרבה כסף, שפע של פרנסה טובה לכולם, אמן ואמן.